למצוא אלטרנטיבה. אין הרבה מקורות להשקעות מהסוג הזה, להשקעות בחברות ישראליות מהסוג הזה בארצות הברית. פשוט קשה, שוב, למשל יכול לצאת משהו, מישהו בא לכנס שלנו למשל, או חברה עובדת איתנו ואנחנו מקריאים אנג'לים שמתעניינים בתחום ואנחנו קושרים ביניהם, דברים כאלה כן יוצאים. יש דווקא חברה שהיא חברה שיושבת בקליפורניה, שהטכנולוגיה שלה היא טכנולוגיה ישראלית, שאני לא מייצר, יכול להיות שאני מייצר אותה בעתיד, אבל כרגע אני לא מייצר, שיש לי איזשהו קשר עם חלק מהמשקיעים שלה, שאני מאוד מתלהב ממנה, ואני עשיתי לה 5 פגישות עם אנג'לים, סתם כי אני חשבתי שזו חברה יוצאת מן הכלל, ויכול להיות שאני והקבוצה הזאת תשקיע בזה. אז אפשר למצוא, אבל זה, it's random. בכלל, מהניסיון שלך בתחום, איפה מחפשים דבר? אז למשל, בתבל, בפגישות של תבל, באים אנג'לים בכוונה לשמוע על חברות ישראליות, ודברים כאלה, באנג'ל גרופס, בעיקר אנג'ל גרופס שמתעסקים עם חברות ישראליות, זה המקום. על איזה מספרים אתה